את השעה, בואו נתחיל. אני אלך לקנות בגדים. טוב, את זה, בואי נקנה לך מוצצי. בואו נקנה לך את המוצץ הזה. בואו נקנה לך שירותים ורודים. בואו נקנה לך צעצוע. את זה. כמה זה עולה? 30 שקל. אוקיי. בוא נעשה מסאז'. תקשיב, מדי פעם, עכשיו 35 ו-50. אני לא עוד אבל אני מדבר איתך. עוד יומיים. סוף סוף יושבת. תעקבו לחלק 2.